שלום לכולם, אנחנו עם קורן להב. איך? קורן להב. אוקיי, אחרי שהדגשת את הלהב וסחה על הטלטל, על מה אתה מפגיש? אני מפגין בשביל שהממלכתיים יצליחו פה להוביל מהלך ולפרק את התהליך הזה של ביזה של הדמוקרטיה שלנו ולהחזיר לנו שלטון סביר ומתון ושפוי. מי זה לנו? עם ישראל, כל עם ישראל. אוקיי, ומה זה שלטון סביר ושפוי? ששר עושה את העבודה שלו, מכנס ועדה לבחירת שופטים כשהגיע הזמן לעשות את זה. איזה ממשלה אתה היית מרכיב שהייתה עושה את המהלך הזה? זה אני משאיר לפוליטיקאים, לא הזמן. אז אתה אומר רק לא הימין. מה פתאום? לא משנה איזה. ימין, שמאל ביחד. אז אתה אומר גם שאחמד טיבי אסור להיות בממשלה? לא אמר. למה? לכולם מותר להיות בממשלה. אבל הוא לא דמוקרט. הוא נגד זכויות להט"ב, כמו הרבה מאוד חברי כנסת ערבים. אז אתה נגד שהערבים למשל יהיו חלק מהממשלה. לא אמרתי את זה, אתה מכניס לי מילים לפה. אני חושב שאנשים... אתה בעד זכויות להט"בים? אתה בעד זכויות להט"בים? אני בעד זכויות להרבה מאוד אנשים, גם להט"בים, גם ערבים, כל הקשר. אבל זה סותר. אתה לא יכול להיות גם בעד ערבים וגם בעד להט"בים, כי הערבים לא בעד להט"בים. אני לא אמרתי שכל מי שבממשלה צריך להסכים על הכל, אבל זה לא בהכרח סותר. אפשר אנשים שלא מסכימים... אבל העיקר רק לא ביבי. זאת אומרת שכולם יסכימו או לא יסכימו, זה פחות משנה, העיקר שלא יהיו החבר'ה האלה. לא, שהחבר'ה האלה לא יעשו את הדברים כמו שהם עושים אותם עכשיו. גם הם יכולים להיות בממשלה. וכל השאר בסדר גמור. הם יכולים להיות בממשלה, רק לא לשלוט, לא להיות בראש. לא כמו שהם עושים עכשיו, לא לעשות מהלכים חד-צדדיים נגד הדמוקרטיה. מה זה חד-צדדי נגד הדמוקרטיה? אני רוצה שהמדינה הזאת תהיה דמוקרטיה ליברלית. מה שקורה עכשיו זה ההפך. מה לא ליברלית בזה שיש לך מצד גאווה, שאתה יכול ללכת עם פלוטינים ברחוב, אוקיי, ולעשות אמפי ברחוב, ככה, ולעשן כשיש מולי 2 מטר משטרה מפה ומשטרה מפה ומשטרה מפה. איפה חוסר ליברליות פה? היום אנחנו עדיין דמוקרטיה ליברלית. אם הממשלה הזאת תמשיך... עדיין, אז על מה אתה מוכר? לא, אבל היא כבר... אני מוכר לדרך. היא כבר נמשכת כבר איזה 20 שנה, בוא. ועדיין לא עומדת הדמוקרטיה. איפה התירוץ עכשיו? בוא נעשה את הדיון הזה עוד פעם אחר כך. עוד אחד שבורח, יאללה.